היי חברים, איזה כיף שהצטרפתם אלינו לישראל בידור שואו, ותאכלו לנו גם ברוכות הבאות, סליחה. לתוכנית של ישראל בידור שואו, איזה כיף לנו, נועה, אני ממש מתרגשת לקראת מה שתכננו לכם היום בשואו שלנו, אבל רגע לפני שאנחנו מתחילים, אני מזכירה לכם להיכנס לערוץ היוטיוב שלנו, ללחוץ על הפעמון ולהירשם כמנויים, ככה לא תפספסו את התוכניות שלנו. את מוכנה, נועה? אני מוכנה. אתם מוכנים? אתם מוכנים? בואו נתחיל. אז אם 2020 הייתה שנה של פרדות, אפשר להגיד לגמרי ש-2021 היא שנה של זוגיות, או לפחות ההתחלה שלה, תקבלי את זה. אוקיי. כוכבת הרשת אור יעקב נמצאת בזוגיות חדשה ומפתיעה, מה את אומרת, לירון? מה, אני חושבת שכבר שמעתי סיפורי פרדות, את יודעת, מפתיעים בחיים שלי. לא, האמת שזה באמת סיפור מפתיע במיוחד, אני חייבת לשמוע. הכל התחיל לפני שנתיים, כשאור עשתה סדרת מערכונים לערוץ דיסני, שם היא מחופשת לדמות פיקטיבית, והאמת סופר מביכה, וכחלק מהמתיחות, היא מתחה ברחוב גבר בשם אסף, ושימי לב לזה, הוא איתר אותה באינסטגרם, הזמין אותה לצאת לדייט, אבל היא סירבה. ולא רק זה, היא גם הורידה את המתיחה שלו בעריכה. אוקיי, זה באמת אלם, נועה. זה אלם, וזה גם לא הסוף. מפה לשם, כבר שנתיים שהוא מזמין אותה לצאת, והיא מתעלמת, או במקרה הטוב, מסרבת. אוקיי. וביום כיפור האחרון, הם נפגשו במקרה ברחוב, איפה שהכל התחיל, ומשם התאהבו, ונוצר סיפור אהבה אמיתי ומרגש. וואו, נועה, מה שנקרא, אין לדעת מאיפה יגיע סיפור האהבה הבא שלך. תגידי לי שזה לא סיפור לספר לילדים. זה סיפור לנכדים אפילו. לירון, כשאומרים לך את המילה הדוגמנית, מה עולה לך בראש? מה זאת אומרת, נועה? את עולה לי לראש. אוי, אני אוהבת אותך. גם אני. אבל תגידי, זה לא מזכיר לך נשכחות של משהו אחר? ברור שכן, מה, החברה שלנו, הדוגמנית אליי אלון, שאם היא לא דוגמנית בארץ, זה כנראה אומר שהיא כרגע עובדת חזק מאוד בחול. נכון מאוד, חברה שלנו מהממת, אלה איילון, הדוגמנית הבינלאומית, אי אפשר לשכוח, לגמרי. כובשת עוד יעד מעבר לים, והצטלמה קצת לפני הקורונה לקמפיין למותג הבינלאומי רוי רוג'רס, ועכשיו הקמפיין יצא, וזה נראה פשוט וואו. תגידי רגע, נועה, מה העונה הכי אהובה עלייך באח הגדול? וואי, האמת שאני לא יודעת, כל עונה והקסם שלה. נכון? האמת שגם אני חושבת ככה, אבל נראה שמתמודדת העונה הראשונה של האח הגדול, עינב בובליל, היא קצת פחות אוהבת את המתמודדים של העונה הנוכחית. אלם הוד, מה זאת אומרת? היא אמרה לך את זה באופן אישי? אמרה, ואפילו בסטורי שהעלתה היא כתבה, אולי הם מפורסמים שפוחדים על עצמם, ואז הלא מוכרים רואים אותם ומנסים לחכות אותם, והיא אפילו הוסיפה את דעתה על כמה מתמודדים, שימי לב, קרין מתוקה אמיתית היא כתבה, דרור שנון ומצחיק, גל ותום בסדר, זוג חמוד מאוהב, כל השאר ישנים בעמידה או מנסים לשחק אותה משהו שהם לא. וואה, כן. לא פשוט. לא. אבל יש משהו בדבריה, אני חייבת לציין. האמת, לירון, שאם כבר הזכרת את ענייני האח הגדול, האם את יודעת שכוכב העונה האחרונה, אדם אלייף, נמצא בזוגיות כבר חצי שנה? מה? מה שירלי סידיק תגיד על זה, נועה? אני בטוחה שהיא תשמח לראות את הברכה שהוא כתב לבת זוגו אוריאן לרגל יום הולדתה ה-20. שם הוא כתב, נפגשנו ברחוב במקרה. התחלתי איתך שיחה ולא ידעתי מי את. אני לא אשכח איך באת ללכת. תפסתי לך את היד, משכתי אותה חזרה, ביקשתי את המספר שלך. והיום, חצי שנה אחרי, אנחנו חוגגים את יום ההולדת ה-20 שלך ביחד. יואו, איזה חמודים הם. איזה חמודים. באמת חמודים אבל. שמישהו יכתוב עליי דבר. אז כמו שכבר אמרנו, בכל יום אנחנו נביא לכם את הטיפים הכי שווים מהסלב הכי חמים שלנו. היום, בפינת הטיפ היומי שלנו, יש לנו טיפ מהחיילת וגורו הביוטי, אלין כהן. קבלו. היי לעוקבים של ישראל בידור, אז נכנסנו לסגר שלישי, וזה לא הדבר הכי משמח וכיף. אבל יש לי טיפ קטן עליכם, לך להעביר את הסגר בקצת יותר כיף. אז זה הזמן עכשיו ללכת ולהכין ארוחה, ארוחת בוקר, ארוחת ערב, למשפחה, ושתמיד נהיה ביחד נועה, את יודעת, האורחים שנמצאים כאן, הם ממש עושים לי אווירה של התרגשות, אווירה של חול. האמת שדי בצדק, כאילו אמרת חול, אז אמרת קורל סימנוביץ' ואמרת חול ואמרת עופר חיון, כאילו, היא דוגמנית בינלאומית, שבעיניי, סליחה, נשואה לשחקן הכי חתיך בברצלונה, דעתי האישית, והוא עכשיו מככב ב-HBO, משעת נעילה, אז כאילו, יותר חול מזה אין. אין. אז בוא נקבל אותם בבקשה, קורל. בבקשה, ממש כבר כאן. טוב, מה איתך? אנחנו מצוין. אנחנו בסדר גמור, קורל, איך זה לחזור לארץ? האמת, כיף, ממש, בעיקר שאני כל היום עם עופר. עופר, אתה יודע, אחרי הרבה זמן שלך בתור שחקן, שחקת בהמון סדרות מצליחות, פתאום הגיעה פריצה מטורפת של שעת נעילה. ספר לנו באמת איך היה לשחק שם. תראי, תמיד יש כל מיני
סוגים של פריצות. זאת באמת פריצה משוגעת, כי זאת באמת סדרה שנגעה לכל כך הרבה אנשים. זה הכי פריצה לסנג'י צפה בזמן. אז זהו. וואו. זה הקטע. זאת הפריצה. זאת הפריצה שאני אמרתי לו שסנג'י צפה בזמן, זאת הסיבה. האמת שכי אני אוהד ברסה שרוף. אוקיי. אוהד ברסה שרוף מגיל קטן. ברגע שהבנתי שסנג'י צפה, את יכולה גם להגיד, הוא יכול לזרוק למסי שירי את זה. לא, גם. הכניס אותו לעניינים. משהו, כרטיסים. תגידי להם שכולם יראו את זה, פיקה, מסי, כאילו. אבל עופר, איך היה באמת בשעת נעילה? אתה יודע, שם הייתה פריצה מסוג אחר, זה באמת הבאת משהו. חשפת שם סיפור אישי שלך? קודם כל, אני מרגיש הרבה יותר בשל עם עצמי להיחשף ולדבר ולפתוח, וגם יש לי את המקום הזה שאני מוכן לתת בחזרה לאחרים, נותנים לי הרבה מאוד אהבה, ברוך השם. ויש לי גם עכשיו את מרגיש שאני יכול לתת בחזרה, על ידי שאני מספר את הסיפור שלי, לתת אהבה בחזרה להרבה אנשים. אבל זה באמת היה משהו שנגע בכל כך הרבה אנשים, כאילו זה הרגיש שאנחנו חווים את הדבר הזה עם הקהל ביחד. הקהל שמדבר איתי על הדבר הזה, זה לא כאילו עכשיו עוד פעם ראינו סדרה והכל סבבה ואיזה יופי ואיזה עבודה, כאילו ממש חווינו את התהליך ביחד איתם בצפייה. כל יום שני כולנו ביחד רואים, הקהל רואה, אנחנו מקבלים את הפידבקים מהם. זה המשוגע, תקופה משוגעת. איפה יותר נהנית? בשעת נעילה או בלהיות איתה? שעת נעילה בשבילי זה פרויקט שחשוב לי כל כך. זה כאילו שמתי שם את הדם, את הנשמה שלי, שמתי בתוך הדבר הזה. וזה מבחינתי הדבר הכי מטורף שעשיתי עד היום. גם מבחינת אתגר משחקי. תשמעי, אני, מה שמדליק אותי זה שיש לי במה לנעוץ את הבשר, יש לי מה, איפה ללעוף באוויר. אני אגיד לך שרואים, שנתת את הנשמה. תודה, תודה רבה. אז זה מה שמדליק אותי, זה הפשן שלי. אז ברגע שיש לי ממש פשן כל כך, אז אני לא יכול, זה בשבילי, וואו. בלהיות איתה, דש, אנחנו כל כך נהנים פשוט, כל כך נהנים, כי זה כל כך מצחיק וכל כך כיף. שני דברים שונים לחלוטין, פה זה קומדיה, פה זה דרמה, ארטקור, אקשן, משהו כזה. אז מקווה שעניתי לכם על השאלה. לא, אני תמיד אמרה למה. לא ענית, לא אמרת. נועה לא מרוצה, אני מרוצה מהתשובה. שאלה, אבל בסדר. תשני איתה, תגידי לי מה את חושבת. נועה, אני כבר מרגישה שהשתחררנו ואנחנו כבר מוכנות לאתגרים. אנחנו בשלים לחלוטין. אוקיי. אתם מוכנים לעשות פדיחות? יאללה. מצוין. טוב חברים, המשימה היא די פשוטה וקלה, אתם צריכים לזרוק את הכדור ולהכניס אותו לתוך הגליל נייר. אם תצליחו אני שואל אתכם שאלה, תענו לי כמה שיותר מהר, אתם מוכנים? יאללה. יאללה, עופר אתה מתחיל ראשון, צא לדרך. יאללה. הצלחת. אוקיי עופר, משחק או דוגמנות? משחק. משחק בקל? קדימה, זרוק, יש לך עוד הפעם. אופה, בוא נו, טוב. ג'ובניק או לוחם? לוחם, אבל הייתי ג'ובניק. אוקיי, זה דיסוננס קל, אבל בסדר. והוא לא הכניס, לא נורא, עופר, יש לך 30 שניות, זה עדיין לא נגמר, ואז נעבור לקורל. תמשיך, עוף על זה, עוף על זה. התחלת טוב, למה אתה ככה? אבל התחלת טוב. אוקיי, הוא הצליח, חברים, הוא הצליח, כל הכבוד, כל הכבוד. אני בינתיים לוקח עוד תשובות. לא, אל תיקח לנו עוד תשובות. חבר'ה, הכדור נעצר, אני מחשיבה את זה כשאלה. מה אתם אומרים? עוד לפני זה שאלה, נכנס. הוא נכנס, הוא הכניס לפני זה. תביא את הכדור, עופר. רווק או תפוס? לוקח לו זמן לענות, חברים, כמו שאתם רואים. רווק. רווק, נו יאללה, רווק. נגיד, הכניס, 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 הכניס. צור חבר, ים או בריכה? ים. קל. קל ים, חברים. קל, קל. ונגמר לך הזמן, עופר. אז אני אגיד לך שהיית ממש טוב וכל הכבוד לך. וואי, נראה לי לא תצליח לשאול אותי שאלות. אתם מוכנה? אתם תצליחו. מוכנה? יאללה. 30 שניות, תודה עופר. שניות מעכשיו. יאללה. אחד. אני אעזור לה. עופר, אתה יכול לעזור. אני אעזור לה. קדימה. אתה יכול לעזור לה. הנה, נכנס. שאלי אותה שאלה. חול או ישראל? ישראל. ישראל, ועופר מכניס לקורל את הכדור. אני רואה פה ממש אחווה חברתית, שתדע. יאללה. שאלה. אופה, הצליחה. דוגמנות או משחק? וואו, שאלה קשה שקצת מתאהבים במשחק. כרגע? כרגע עדיין דוגמנות. דוגמנות עדיין מוביל אצלה, אצל עופר זה היה משחק, אני רק רוצה להזכיר לכם. כל אחד והתחום שהוא אוהב, חברים. קדימה, קורל, את יכולה להמשיך 30 שניות, עדיין לא נגמרו. עופר, אבל אתה לא יכול להמשיך כשאני אומרת קורל. אתה לא יכול לעזור לה. אני נכנסתי לה. עברית או ספרדית? ברור שעברית.
רק עברית ואחרי זה ספרדית. נכון. אוקיי, קדימה, את יכולה להמשיך, יש לך עוד קצת זמן. אוקיי. למרות שאופר עזר לך פה קצת והחשבתי את זה. בייבי בן או בייבי בת? בייבי בת. בגלל שיש לך בת? כן. ולפני זה היה לך איזה העדפה? לא, האמת שלא. פשוט בת עכשיו כי יש לך בת. כן, וזה הכי כיף, אבל גם בנים זה בטוח ממש כיף. נכון, מניסיון אני אומרת לך. טוב חברים, כל אחד הצליח פה, ממש הייתם טובים. עופר, ראיתי שהתחלת טוב, קורל התחילה כזה, התחממה, ואז בכלל היית מעולה. הרגשתי פה את האווירה. שתראה סתם בשביל הניסיון, שתראה אותי. אין לי את זה, אין. רגע, לא, תקשיבי, את צריכה לגלגל את זה על הזה. אה, יואו! עבד, עוד אחד. איזה בסה, ותדע לך שבכדורסל אני טובה. לא, זה פשוט לא עובד, חברים. הצלחתי, חברים! חברים, כפי שאתם רואים, המשחק שלנו פה יצא משליטה. היה לנו ממש כיף. אוי! אנחנו נכתיר את קורל כמלכת השואו שלנו. ככה לוחשים לי באוזניה. היית טובה, היית מצוינת, ואני גם בטוחה שאופר יפרגן לה. אני אפרגן לה באהבה. נכון? בטח, מגיע לה. באהבה גדולה. בטח. אתה גם ג'לטלמן כזה, אתה מלכתחילה, גם אם היית רוצה לפרגן לה, יש לי תחושה כזאת, נכון? נכון? אתה כזה מגיע לה. יאללה, בסדר, קורה, אנחנו מכתירים אותך כמלכת הישראל בידור שואו שלנו. חברים, היה לנו שיא הכיף איתכם, אנחנו ניפגש כאן מחר בתוכנית הבאה שלנו עם אורחים מפתיעים וחדשים. Love you, ביי ביי!